שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לצלול לתוך מושג שלדעתי הוא פשוט מרתק, ההתבוננות פנימית. זה נשמע אולי גדול, אבל זה בעצם תרגול ממש פשוט, אפילו עתיק, שיש לו את הכוח לשנות לגמרי את האופן שבו אנחנו חווים את העולם הפנימי שלנו. אז בואו נתחיל עם שאלה שאני חושב שהרבה מאיתנו יכולים להזדהות איתה. קרה פעם שהשגתם כל מה שרציתם, עמדתם ביעד, קיבלתם את הקידום, ועדיין, בסוף היום, משהו הרגיש ריק? התחושה המוכרת הזאת, שההצלחה בחוץ לא תמיד מתרגמת לסיפוק אמיתי בפנים, זאת בדיוק נקודת הפתיחה שלנו פה. אז מאיפה מגיעה התחושה הזאת? למה זה קורה? ובכן, כדי להבין את זה לעומק, אנחנו חייבים קודם כל להסתכל על התכנות התרבותי שלנו, על מה שמכונה פה המרוץ האינסופי לעוד. תחשבו על זה רגע, מגיל ממש קטן, מה אנחנו שומעים? שההצלחה שלנו נמדדת במה שאפשר לראות בחוץ. אנחנו מקבלים חיזוקים על לעשות, על להיות פרודוקטיביים, על לכבוש יעדים. והמסר הזה הוא נמצא בכל מקום, הוא מקיף אותנו. תעשו יותר, תשיגו יותר, תהיו יותר. זו המנטרה של העולם המודרני. והקטע הפרדוקסלי הוא שככל שאנחנו רצים מהר יותר ומשיגים יותר, ככה לפעמים אנחנו מרגישים יותר ריקים. זה יוצר תחושה כזאת של חוסר שלא נגמר, מין בור ששום דבר חיצוני, שום הישג, לא באמת יכול למלא. אנחנו כל הזמן במרדף אחרי הדבר הבא, אבל מה קורה תוך כדי? אנחנו מתנתקים מהשקט הפנימי שלנו, ובעצם מתעלמים מצורך אנושי הכי בסיסי שיש, הצורך הזה בחיבור פנימה. אוקיי, אז למה הניתוק הזה קורה בכלל? התשובה, לפי המקורות שלנו, נמצאת ברעיון עמוק יותר. הרעיון הוא שאנחנו חיים כל הזמן בשתי מציאויות במקביל. יש את המציאות הפנימית ויש את החיצונית, והן, בואו נגיד, לא תמיד חברות הכי טובות. וההבדל ביניהן הוא ממש חד. מצד אחד, יש לנו את המציאות החיצונית. זה העולם שאנחנו מכירים, העולם הפיזי, שאפשר למדוד ולשקול. הוא נשלט על ידי היגיון, על ידי חוקי הפיזיקה. זה העולם של הלעשות. אבל אז יש את המציאות הפנימית, והמרחב האישי שלנו, בפנים. והעולם הזה הוא פועל לפי חוקים אחרים לגמרי. השפה שלו היא שפה של סמלים, של דימויים, של תחושות. זה המישור של הלהיות, של ההוויה. ופה בדיוק נכנס חוסר האיזון. כי תראו, המיקוד שלנו בעולם החיצוני הוא בעצם מנגנון הישרדותי. זה משהו שטבוע בנו עמוק. כדי לשרוד, כדי לתפקד, כדי להימנע מסכנות, המוח שלנו פשוט אומן לתת עדיפות מוחלטת למה שקורה בחוץ. והתוצאה? אנחנו לומדים באופן לא מודע, פשוט להתעלם ממה שקורה בפנים. אבל המנגנון ההישרדותי הזה מתברר שיש מחיר, והוא לא קטן. המוח הרציונלי שלנו הוא כמו שומר סף מאוד קפדן. הוא מסנן החוצה כמעט את כל המידע שמגיע מהחוויה הפנימית. ומה קורה אז? נוצרות לנו נקודות עיוורון בתפיסה. חלקים שלמים מהחוויה שלנו פשוט נדחפים למרתף של הלא מודע. זאת הסיבה שאנחנו הרבה פעמים מגיבים על אוטומט למצבים, בלי להבין בכלל מה השורש האמיתי, הפנימי של התגובה הזאת. אוקיי, אז דיברנו על הבעיה ועל המקור שלה. עכשיו בואו נגיע לחלק המעניין באמת, הפתרון. והוא, תתפלאו, הרבה יותר פשוט וישיר ממה שאפשר לחשוב. אז מה זה בעצם התבוננות פנימית? במהות שלה זה לא איזה רעיון פילוסופי מסובך. זו פשוט פעולה בסיסית של הפניית קשב. במקום שהחושים שלנו יהיו כל הזמן מכוונים החוצה, אנחנו פשוט באופן מודע מפנים אותם פנימה, אל המרחב הפנימי של הגוף, של החוויה. והפעולה הזאת, הפשוטה הזאת, היא כמו לפתוח דלת. היא ממש הצעד הראשון בדרך לגילוי עצמי עמוק יותר, למציאת שקט פנימי אמיתי ולהשגת בהירות במחשבות, ברגשות. טוב, להפנות את החושים פנימה, זה יכול להישמע קצת מופשט, נכון? מה זה אומר בכלל? אז בואו נפרק את זה ונהפוך את זה למשהו ממש מעשי. בואו נבין בדיוק למה הכוונה. ברגע שאנחנו מפנים את החושים פנימה, הם כאילו מקבלים תפקיד חדש. הם מתחילים לקלוט סוג אחר של מידע. למשל, הראייה הפנימית היא לא רואה שולחנות וכיסאות, היא רואה דימויים, זיכרונות. השמיעה הפנימית פתאום יכולה לשמוע לא רק צלילים, אלא גם את הכחות של הדממה. חוש המגע הופך להיות רגיש לתחושות הכי עדינות בגוף, זרימה, מתח, רכות, ואפילו חוש שיווי המשקל הופך לתחושה של מרחב ואיזון פנימיים. וזאת נקודה סופר חשובה. העולם הפנימי הזה מדבר בשפה אחרת לגמרי. זה לא היגיון רציונלי, מילולי, כמו שאנחנו רגילים.
זו שפה של סמלים, של תחושות, של דימויים. חוסר האיזון שדיברנו עליו, הוא נוצר בדיוק כשהראש הרציונלי שלנו מנסה להתעלם מהשפה הזאת, או לבטל אותה. אז לאן כל זה מוביל? מה המטרה של התרגול הזה בסופו של דבר? ובכן, זה מוביל אותנו לגילוי של נקודת מבט מאוד מיוחדת, נקודת תצפית פנימית. ובלב כל התרגול הזה עומדת שאלה אחת. שאלה שהיא פשוטה, אבל יש בה עומק אדיר. ברגע שעולה איזושהי תחושה, מחשבה, דימוי, אפשר פשוט לעצור לרגע ולשאול, רגע, מי בעצם מתבונן בזה עכשיו? השאלה הזאת מובילה אותנו לגילוי של מה שנקרא העד הפנימי. עכשיו, זה לא איזה איש קטן שיושב לנו בראש. זו פשוט נקודת התצפית השקטה הזאת בתוכנו. החלק הזה בנו שהוא פשוט מודע. הוא רואה את המחשבות, את הרגשות, אבל הוא לא שופט אותן והוא לא מזדהה איתן, הוא פשוט שם. במקורות קוראים לזה לב ההוויה. ופה בעצם אנחנו סוגרים את המעגל. זוכרים את תחושת החוסר שדיברנו עליה בהתחלה? את המרוץ שלא נגמר? המקור של כל זה הוא הניתוק מאותו לב הוויה. החיבור מחדש לאותו עד פנימי, לאותה נקודה שקטה של מודעות, זה מה שבאמת ממלא את החלל. זה המקור האמיתי של שקט פנימי, שקט שלא תלוי בשום דבר שקורה בחוץ. אז לסיכום, ראינו איך המיקוד הבלעדי בעולם החיצוני יכול להוביל לתחושת ריקנות, ואיך הפעולה הפשוטה של הפניית המבט פנימה דרך החושים שלנו יכולה לחבר אותנו מחדש למרכז שקט ויציב. אז נשאיר אתכם עם שאלה אחרונה, שהיא לא שאלה בשביל הראש, אלא יותר הזמנה לחקירה אישית. היכן בתוך החוויה של הרגע הזה נמצא מרכז ההוויה? תודה רבה שהקשבתם.